שלום, אני עמרי קרן לפידות מהכימיוגן בתל אביב, עם סיכום חדשות השבוע של עולם הצילום, ובעברית. אז לא שבוע מרגש במיוחד, בעיקר היו לנו הכרזות מעניינות מאדובי שמעדכנת כמה תוכנות, גם את פוטושופ, גם את לייטרום וגם עדכון די מעניין לפרימיר, או לפחות אפליקציה שמשלימה אותה. לייטרום מקבלת כלי לניהול הפרופילים שמאפשר סידור אחר שלהם ועוד כמה כלים שקשורים לניהול הספריות. לייבלים, צביעה של אוספים ודברים כאלה. פרמיר מקבלת סוג של עדכון מעניין, או יותר נכון תוכנה בת שנקראת Rush Project, והיא תוכנה שמאפשרת עריכת וידאו בסינכרון מסוים עם הגרסה המלאה של פרמיר, אבל על מכשירים ניידים, טאבלטים וסמארטפונים, מה שיכול להיות מאוד מעניין לכל מי שעובד או עובדת בשטח. עוד הודעה מעניינת שמגיעה מאדובי ואולי תבשיל למוצרים מעניינים היא היכולת שהחברה פיתחה לזהות השתלות בתמונות לפי ניתוח של מה שקשור לדפוסי רעש וכל מיני דברים כאלה שמאפשרים זיהוי לא רע בכלל של דברים מודבקים, מה שיכול לחסוך לנו מבוכות כמו מבוכת המטוס בתחרות הצילום של ניקון לפני שנה או שנתיים, ובכלל יכול להפוך את העולם שלנו לקצת יותר אותנטי, קצת יותר מעניין ואולי טיפה יותר אמין. אלינו לחנות הגיעו כמה מוצרים חדשים, נתחיל מהTether Tools, Tether Block, זה למעשה בלוק ברזל שמתחבר בבורג חצובה למצלמה, ומה שהוא עושה הוא נועל קבלים שמחוברים נניח לחיבור ה-USB או ל-HDMI של המצלמה אל המצלמה עצמה, ככה שגם אם ימשכו אותה מאוד מאוד חזק מהצד השני, הבלוק ברזל המסיבי הזה לא ייתן להם להתנתק מהחלק החשוב איפה שהם מחוברים למצלמה. כל מי שמצלם תדר, לכל מי שמקליט או מקליטה למכשיר הקלטה חיצוני, כלי שיכול להיות שימושי מאוד. הגיע אלינו גם קייס לכרטיסי זיכרון, קייס מפלסטיק קשיח. עוד דבר נחמד שהגיע אלינו לחנות חדש, זה עדשות סיגמארט. עכשיו, עדשות סיגמארט זה לא דבר נורא מלהיב, אבל על אלה כתוב משהו נחמד, תסתכלו. אלה עדשות סיגמארט לסוני E-Mount, עדשות לפול פרים סוני עם המאונט האמיתי, בלי מטעמים, בלי כל המעברים האלה. גם האופטיקה הנהדרת של הארט, גם אוטופוקוס, שליטה בצמצם. כל מה שצריך לצילום וידאו או סטילס בשימוש במערכות הפוקוס המצוינות של סוני ובאופטיקה הנהדרת של סיגמה. זו ה-50-1.4 שאפשר להחזיק ביד אחת, ויש לנו גם את ה-85-1.4 שאפשר להחזיק רק בשתי ידיים. אז מוזמנות ומוזמנים להגיע אלינו לחנות, לנסות את הציוד הזה על המצלמות שלכם, שלכן, לראות אם המכשירים האלה יכולים לעזור לרצף העבודה שלכם. מהכימיוגן בתל אביב, עם סיכום חדשות השבוע בעולם הצילום, בעברית, אני עמרי קרן לפידות. להתראות. רגע, כמו שהרבה פעמים קורה בעולם הצילום, כשנראה ששום דבר לא זז והכל ככה משעמם ואין שום הכרזות חשובות, מגיעה סוני, וסוני בהחלט דופקת כניסה למהדורה הזאת, ממש כשהיא כבר בעריכה, עם עדשת 400F28, עדשה חשובה מאוד בליין של סוני, משום שהיא סוגרת פער שהיה קיים והתחיל להיות מורגש מהרגע שקיבלנו את ה-A9, המצלמת הספורט, הווילדלייף, המצלמה המהירה של סוני, ועד היום לא היה בליין של סוני שום דבר שמכסה טווחים כאלה בצמצמים פתוחים. מה של ניקון וקנון נניח יש לא מעט עדשות וצלמות וצלמים נאלצו לעבוד דרך מטעמים. אז ה-400-28 הזאת מגיעה לליין של סוני, אמורה לצאת סביב ספטמבר. המחיר שלה כמובן לא יהיה זול והיא תהיה עדשת ה-400-28 היקרה ביותר בשוק. כמובן שהמחיר עוד לא נקבע סופית, אבל לשם זה הולך. כמה דברים שעוד חשוב להגיד עליה, היא קלה יותר מעדשת 400-28, קלה בקילו מהעדשה של קנון. עדיין, עדשה של 3 קילו מול 4, אבל בכל זאת הבדל לא קטן. ועוד עניין, המבנה האופטי שלה בנוי כך שרוב הזכוכית נמצאת יחסית קרוב לגוף המצלמה, אז האיזון אמור להיות פשוט יותר, גם על מונופודים וגם באחיזה ביד. לעדשה יש מייצב פנימי שיעבוד בסינכרון עם המייצב של סוני, ולטענת סוני זו עדשה שאפשר לעבוד איתה הנד-הלד.
להחזיק 4 קילו של ציוד על היד זה לא עניין קל, ועם הארגונומיה של סוני זה יכול להיות אפילו טיפה מסובך יותר, אבל משהו אפשרי. עם המכפילים של סוני אפשר לקבל גם עדשת 550F4 ועדשת 800F5.6, מה שבהחלט סוגר פינה מאוד משמעותית שהייתה עד עכשיו בליין של סוני, והחל מספטמבר העדשה תצא לשוק ואפשר יהיה לפתור אותה. אז זהו, עם העדכון הקטן הזה, אני עמרי קרן לפידות, כאן מהסטודיו שלי, להתראות.